שלום, אני תמיר מנדובסקי, מגשר ומרצה לניהול סכסוכים. סכסוכולוגיה זאת הרצאה ייחודית על נושא ייחודי. הרי אף אחד לא אוהב סכסוכים, אבל מה? לכל אחד יש מהם. סכסוך זאת בעצם אי הסכמה שמלווה באיזשהו מטען רגשי. יש דרכים לנתח סכסוכים, ומי שידע אותם יוכל לנהל יותר טוב את הסכסוכים המוכרים לו, ויותר חשוב, למנוע אותם. היי, אני יעל מרשת בתי הנוער קדימה, עמותת לסובע. היום תמיר הגיע להרצות בפני המדריכים והמדריכות שלנו בבתי הנוער. למדנו על סכסוכים דרך סיטואציות היסטוריות וירדנו לתוך רזולוציות של איך לפתור סכסוכים בינינו לבין עצמנו ובעיקר עם הילדים שאיתם אנחנו עובדים ומתעסקים. אני עדן מבית הנוער בצפת, בדיוק הרגע יצאנו מהרצאה של תמיר, הייתה מעניינת, מרתקת, תמיר מדבר על איך פותרים סכסוכים ומסביר קצת על כל העניין הזה. מקצועי מאוד, רואים שהוא יודע על מה הוא מדבר, נהננו מכל רגע. מה שלומדים בהרצאה זה דבר די פשוט. הסיבות שהביאו לסכסוכים הכי גדולים בעולם הן לא כל כך שונות מהגורמים שהביאו לקונפליקט במקום העבודה שלכם. אני מזמין אתכם לבוא להרצאה שלי ולשמוע איך מנהלים סכסוכים עד לפתרון חיובי, וחשוב מכך, איך נמנעים מקונפליקטים מיותרים בחיים שלנו.